אנשים, אז אם אתם רוצים, אתם יכולים לתאר את השומר, שרוב היום ישן, ולפעמים אמרו לו... אני חושבת שהוא היה בפייסבוק. אנחנו בכניסה למנזר עצמו. מהשער, בעצם משער הכניסה, מאגף המשק אם תרצו, אנחנו קודם כל נכנסים, רואים את החצר הקטורה הענקית הזאת, שכמו שאמרנו, אופיינית מאוד למנזרים, זה סימן העיקר כמעט של המנזרים, ואנחנו רואים אותם לאורך כל התקופות. ותראו את החצר הענקית הזאת פה אצל מרטיריוס, לעומת החצר אצל אופטימיוס ובמנזרים אחרים. בהחלט מנזר מאוד מאוד מושקע, הכסף פה ככה זועק, וכמובן, כמובן, מיד אתם יכולים לראות את זה במיוחד ברצפות הפסיפס שאנחנו רואים פה. ותשימו לב לחדר המיוחד הזה כאן, אתם רואים מה יש לנו בצדי החדר? ספסלים. ספסלים, בדיוק, יש לנו ספסלים. החדר הזה הוא לא בית כנסת, אבל הוא בהחלט, הוא חדר שהוא חדר זיכרון, הוא מין זיכרון כזה. זה חדר מרטיריון, זה חדר הנצחה, חדר זיכרון, ואם אתה שואל מה הוא הנציח, אז הוא הנציח את זה. ומה יש לנו פה? אבן. יש לנו פה אבן, ו... מה? זה אבן השנייה מ... והאבן שיש לנו נמצאת היום בשומרוני הטוב, אנחנו הוצאנו אותה מפה פשוט משום שניסו פעם לשדוד אותה ובדקה ה-90 היא ניצלה, אבל אתם יכולים לראות את זה פה, זה בעצם מצבת קבורה עם כתובת עליה, ש... כן, עם כתובת עליה, אתם רואים? מצבת קבורה, וזה מצבת הקבר של, של פאולוס, של... איזה ספר אתה? ספר זה מנזר מרטיריוס במעלה אדומים, זה... שאין לכם. כן, יצחק מגן. אבל רק לי יש. אין כמעט, אין כמעט הספר הזה, גמרנו, לא קיים. יש לי, את רוצה אותו? את זה? כן. כזה? כזה. אני קיבלתי היום. כבר לא צריכה. ועל המצבה החרוטה הכתובת, זה קברו של פאולוס, כומר וראש המנזר, כלומר, ארכי ויטורוס ו... ויטרוס וארכי מנדריט. ארכי מנדריט, כן, בדיוק. זה היה פה לפני כ-5 שנים, לא? האבן הזאת. לא, לא לפני 5 שנים, לפני 30 שנה, אני חושב, 20 שנה הוצאנו. שנו צעירים. זה 5, 20, זה אותו דבר. לא, לא, הנה, הנה פחתונים, מלשנתיים, אני בני שנתיים, בני 30 שנה, לא? ודבר שני, אני בני שנתיים. אחרי הפסיפס, כן, ראש הבנים האלה גבצות מעל הפסיפס. לא, אנחנו מסתערים שהיה תיקון פה, אבל בגדול זה היה הלך עם הדבר הזה, כן? ובעצם זהו, זה איזשהו מרטיריון, זה חדר הנצחה לכבודו של פאולוס. פאולוס, אתם זוכרים מי הוא היה? אחריו. הוא היה אחרי מרטיריוס. מרטיריוס עבר, הלך לכנסיית הקבר, הפך להיות ארכיבישוף והשאיר את פאולוס להיות ראש המנזר של המנזר שלו. וכשהוא מת, גם דאגו לו לקבורה נאותה ולזיכרון. בני, בני, אפשר שאלה? כן, כן. לנוכח הפאר הגדול שיש, איך זה מתיישב עם העניין הזה של הצניעות הנזירית? הרי בעיקרון, מנזר זה... מה אתה שם בני? לא, אני אגיד לך משהו, אבל... קודם כל, הוא השליח. אבל יש תירוץ נורא טוב, נורא טוב, שהם מתרצים את זה. ככל שאתה בא... ואתה מפאר יותר וגלוריפיידינג את בית האלוהים, כן? אז אתה, אז כן, אז אתה למעשה כאילו... כן, זה פירוט טוב לעניין. אני שואלת, המנזר בעיקרון זה מקום סגור, הרי אלה שהיו באכסניה לא נכנסו פה. נכון. הם בכוונה היו שם, כלומר, מי בעצם יכול היה להיכנס הנה? הנזירים. הנזירים. כן. אז הם ידעו... אני בטוח שמרטיריוס, כל מי שבא לבקר אותו מרום, הדבר ראשון הוא לקח אותו למנזר שלו. אולי כמה פעמים באו לבקר אותו מרום? שבע. ואז הם אמרו לו, מה, זה מה שאתה עושה עם הכסף שלנו? באמת. זה הדבר האחרון שהם יגידו.